קוראים לי שירלי, אני בת 28, אני גרה בתל אביב. מה שאני זוכרת את עצמי, יש לי בעיה עם רעשים, אני שומעת את הרעשים יותר מאנשים רגילים. אני מנהלת את החיים שלי לפי הרעשים שיש מסביבי. ממש קמה בבוקר, זה הדבר היחיד שאני חושבת עליו, אני הולכת לישון בלילה, זה הדבר היחיד שאני חושבת עליו. לא הייתי רוצה להיות חרשת. הייתי רוצה להשתיק מדי פעם, ככה. לעשות מיוט, להירגע, ואז לחזור לרעש. כבר כשאני יוצאת לרחוב, אז אני שומעת את כל מסביב, האנשים שמדברים, המכוניות והכל, תמיד יש לי אוזניות בכיס. אני יודעת שאני יכולה לברוח למוזיקה. אני ממש נהנית ממוזיקה. אני שומעת כל מה שמתנגן, את כל המרחב של הצלילים. לפי תורת החסידות, חוש השמיעה קשור לכוח שנקרא ספירת הבינה. והבינה משולה ללב. הלב מקשיב, הלב מאזין, כמו הבינה שבלב שמאזינה לתוכן הפנימי של הדברים. והשמיעה היא ההזמנה להיכנס אל הפנימיות של הדברים, לשמוע את הקול הפנימי, את התוכן הפנימי שמהדהד מתחת לפני השטח.